שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת ספוג. המצרכים הם 5 ביצים מופרדות, חלמון וחלבון, 5 כפות סוכר, חצי כוס קמח מנופה, חצי כפית אבקת אפייה ועוד 3 כפות סוכר, כפית שמן וגרידה מלימון אחד. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את הסוכר ומערבלת. אני מוסיפה את השמן ואת הגרידת לימון ומערבלת עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. אני שמה את החלבונים בקערה ומערבלת מעט. אני מוסיפה את הסוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצפת יציבה. אפשר לחתוך את העוגה לחצי ולשים קרם או ריבה, לקשט בסוכריות, בשוקולד, במה שבא לכם. העוגה מאוד טעימה. אני מוסיפה את קערת החלמונים לקערת החלבונים. ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. שימו לב, חשוב מאוד לשים את הקמח בהדרגה, שלא יהיו גושים.
אני משמנת תבנית בקוטר 20x20. אני שמה נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתבנית. ומיישרת. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-30-35 דקות עד לצבע זהוב יפה. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. שימו לב כמה העוגה רכה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.